إخا إسالي فادي توخاخم ومساخم وريفخم هنغات أم إسرائيل لدفع مسوباخ גם תוככם גם מסעכם גם רפכם רש"י א' י' ב' תוככם מלמד שהיו ישראל תרחנים היה אחד מהם רואה את בעל דינו נוסח בדין אומר, יש לי עדים להביא, יש לי ראיות להביא, מוסיף אני עליכם דיינים. הפסיד בבחירות, נעשה ככה, תוככם, ומסעכם. מלמד שהיו אפיקורסים. הקדים משה לצאת, אמרו, מה רע בן אמרם לצאת? שם אינו שפוי, יחסים טובים בתור ביתו. איחר לצאת, אמרו, מה רע בן אמרם לצאת? איחר לצאת, אמרו, מה רע בן עדיין שלא לצאת? מה אתם סבורים? יושב יועץ עליכם עצות רעות וחושב עליכם מחשבות. ורבכם, רבכם מלמד שהיו רוגנים. רוגנים, מתלוננים וכו' וכו'. על זה כתוב איכה. אנחנו מכירים את הלשון איכה. איכה, איכה. מה פירוש איכה? תקנה שולחן ארוך ותדע איכה. זה לא הולך ככה. יש דברים, כתוב בפירוש בשולחן ערוך, ויש דברים שהם לא כתובים. ועל זה נאמר בגיטין מ"ג, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן יכשל בהם. למה צריך להיכשל? כי זה לא דבר פשוט, שיש משוואה מתמטית מוכנה. צריך הרבה להתאמץ, ננסה ככה, ננסה ככה, ננסה ככה. זה פירוש איכה. אני לא יודע איך. יש אצל החכמים דברים שיש שאלה ויש תשובה. יש שאלה ואין תשובה. או אין שאלה בכלל. יש דברים כל כך עמוקים, לא שואלים. מה היו השיקולים האישיים של הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את העולם? לא יודעים. אתה לא יודע מה התשובה? לא, השאלה חסרת משמעות. יש דברים ששואלים ומקבלים תשובה. תקנה לך, קיצור שולחן ארוך, קבל תשובה. יש דברים ששואלים ולא מקבלים תשובה. זה מורכב מדי, מסובך מדי. ככה העניין הזה. חז"ל אומרים במדרש, שלושה נתנבאו באיכה. משה, איכה יצא לבדי ישעיהו, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה,
ירמיה איך ישבה בדד זה איך זה איך זה איך איך הייתה לזונה נהנה לא לא יודע להסביר זה לא ייתכן זה לא מובן איך ישבה בדד איך היא תשב בדד איך אפשר להזיק מעמד בדד לא יודע חסן אומרים הראשון בשלוותה חתונה השני בפחזנותה השלישי בניבולה הראשון בשלוותה הכל בסדר במדבר הולכים אבל יש איכה בסדר גם במצבים של שלווה יש שאלות בלי תשובה אחר כך בפחזנותה הידרדרות, חטאים וזה איך הייתה לזונה? אני לא מבין, אני לא מבין I can't understand צפון ארצות הברית I can't understand דרום ארצות הברית אני לא מבין איך הישבה בדד בניבולה קטסטרופה יש בתורה חמישה איכה האיכה הראשון הוא האיכה השני הוא כי תאמר בלבבך רבים הגויים האלה ממני איך אוכל לרשם שוב שאלה קיומית זה לא שאלה צדדית זה שאלה מרכזית כמו הקודמת איך העשה לבדי הנהגת עם ישראל כפי שורים בימינו כל כך מורכב כל כך מסובך יש לך פתרון בחצי משפט איך לפתור את כל הבעיות? לא, אין לי. אלא, נתקדם. רבים הגויים האלה ממני, יחד ורשם. יש לך פטנט? איך לנצר מלחמת השחרור? לא. אבל אני הולך על זה. אני לא יודע מה יקרה. קדימה. וכי גם היום, יש לנו פתרונות לכל דבר ומה יהיה עם האיראנים מטורפים ומה יהיה עם האמריקאים עם אינטרסים שלהם מתהפכים אפשר לסמוך עליהם וכן וכן כי תאמר בלבבך רבים הגויים אל תדאג אני איתך אומר ריבונו שלם ומה בדיוק אתה אומר? סע, סע. פרק י' ב' הישמר לך פן תינקש אחריהם, אחרי שם אדם מפניך ופן תדרוש אליהם, לאמור, איך יעבדו הגויים האלה את אלוהים? עשה כן גם אני. מניין שהתורה היא אמת? אולי נצרות, אולי איסלאם, אולי אתאיזם, איך אני יודע? איך יעבדו הגויים האלה את אלוהים? וזה, כן, גם אני. מה, זה אתה מטורף? אבל יש אנשים שואלים שאלות כאלה. יש לך תשובה מוכנה מראש? השכן שלי הוא חילוני, אכן נמשכנע אותו. שאלות של אנשים תמימים, נאיבים. כאילו יש איזה טריק. אז אתה אומר, איך יעבדו הגויים ההם, האלה את אלוהם? וזה גם כן אני, פן תדרוש לבן. אני מתעניין, אני פתוח, אני מוכן לשמוע.
טוב, היום אף אחד לא רוצה להיות נוצרי, אבל היו תקופות, אוי אוי אוי, כמה התנצרו. לא רק אשכנזים, גם ספרדים. התאסלמו ספרדים. היום כפירה. כפירה? אין אלוהים, אין מצוות, או יש אלוהים ואין מצוות. וזה, אני מתעניין. אולי השתכנע. מסיחים גם אני. יוטרת, כף הלב. וכי תאמר מלבבך. וכאן נדע, אגב, בתורה אין שאלות. יש רק תשובות. יש שאלה פעם אחת. מה נאכל בשנה השביעית? נכון? טוב, זה לא שאלה כל כך קריטי. אפשר לשים במחסנים. לא, וסיבית את ברכתי. טוב. לא נאכל קש. מה זה? נשים במחסנים, נשים ברזרבות. מוציא את הארץ. היישוב החדש, יותר מחירה. למה? החקלאים צריכים לאכול? אבל התורה הבטיחה. לא אמרו הפוסקים. כששמיטה דאורייתא התורה הבטיחה. עכשיו שמיטה מדרבנן. התורה לא הבטיחה. חכמים יכולים לתקן תקנות. אבל לא יכולים להבטיח לך, חכמים, מה השם יעשה. וכי יש שולטים. לא יכולים להתפלל ולברר. טוב, אבל זו לא שאלה כל כך כבידה. אני לא אוכל קצת. נסתדר. אבל זה... אלה שאלות מאוד כבידות. המכונות שאלות קיומיות. יוטחת כף אלף. וכי תאמר מלבביך, איך הנדע את הדבר אשר לא דיברו השם? איך אני יכול לדעת מי נביא אמת, מי נביא שקר? שניהם הולכים עם תפילין, שניהם הולכים עם צלית, עם זקן, עם פאות. שניהם מצטטים פסוקים שמתלהבים. שניהם מבט עליון. איך אני יכול לדעת? בעיה. נביא השקר. גם נביא השקר הם סימפטיים. ירמיהו אומר, יהיה חורבן. חנניה בן עזרא אומר, יהיה שלום. הוא יותר סימפטי, חנניה בן עזרא. הוא גם אומר דברים טובים. הוא לא רק אומר, איך אני יודע? מי נביא שקר, מי נביא אמת? שאלה כבדה. אני אביא שקר מנבא. גם אני יודע לנבא. גם אני יודע לנבא שמחר יהיה חם. אלא אם כן יהיה קר. עושה תשובה. שאלה כבדה. טוב, נבדוק. אבל אומר הרמב"ם, אפשר לבדוק יותר מדי. תבדוק, תבדוק, תבדוק בסוף. הוא כבר יהיה זקן ומת. צריך לבדוק, אבל יותר מדי. וגם זה, אומר הרמב״ם, זה בהלכות של סודי התורה. אתה לא יכול להיות בטוח. הוא אומר, זה כמו שני עדים. באים שני עדים לפני בית הדין, חוקר, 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 חוקר. אבל אולי שני עדים האלה יותר חכמים על העדים, ומצליחים לרמות. אז מה אתה מציע? שנביא 100 עדים? אז אתה משתיק את כל החיים, את כל המסחר, את כל החובות, ואתה יאילו לעשות כלום. התורה גזרה, שני עדים. התורה גזרה. נביא, תעשה כך וכך. אבל אנחנו יודעים שזו שאלה מאוד מורכבת, עומדת ברומו של עולם. 5. איך ירדוף 1,000 ושניים יניסו רבבה
יש בארץ 8 מיליון יהודים. ויש ערבים מסביב 400 מיליון. אחד 50. אחד, איך ירדוף אחד 1,000? ושניים יניסו רבבה. שניים רבבה. זאת אומרת, אחד על 5,000. או 1,000. 1,000, 2,000, 10,000. איך? זה לא הגיוני. ברגע, אבל זה רק 8 מיליון, 400 מיליון, 1 על 50. כן, אבל יש 1.3 מיליארד מוסלמים. מתחיל להסתבך. יש כדור הארץ, על פי ה-League Against Defamation and Antisemitism, ליקה, בעולם 8 מיליארד אנשים, 4 מיליארד אנטישמים, 2 מיליארד קצת אנטישמים, 2 מיליארד פילושמים. שואלים אותם 11 שאלות. האם אתה חושב שהיהודים משתלטים וגונבים ורומסים ומרים יזם? 11? 4 מיליארד. חלק מ-14, 11? 2 מיליארד. לא, 2 מיליארד. קצת מעצבן. 6 מיליארד אנטישמים. מתקרבים ל-1 לאלף. 6 מיליארד אנטישמים. אלה לגמרי, אלה מרסי שוויה. כולל עמים שלא ראו אף פעם יהודי. היא זרוק בפציפי. איך הירדוף אחד אלף? אל תדע. כי צורם מחרם, והשם יסגרם. השם יעזור לנו. אמרתי קודם, התורה אין שאלות, רק תשובות. כשאתה לומד תורה, אתה צריך לשבור את הראש. מה השאלה שהתורה עונה? כמו הלמדן הזה שאמר, אולי יש פה למישהו שאלה? כי יש לי המון תשובות ואני לא יודע על מה. אבל פה יש יוצא דופן. שאלות מאוד כבדות. הקדוש ברוך הוא יעזור. שופטים כף ג' כף פסוק ג' וישמעו בני בנימין כי עלו בני ישראל למצפה ויראו בני ישראל דברו איכה נהיית הרעה הזאת פילגש בגבעה איך יכול להיות אונס קבוצתי כזה נורא ויום איך זה אתם לא מבינים עד כדי כך, איך זה יכול להיות? וכל שבט בנימין מאחורה, הלכו, הרגו כל שבט בנימין. חוץ מכמה שהתבצרו על ההר. איך זה יכול להיות? דברים כל כך נוראים. למה הדרך של התורה לדבר עם תשובות ולא לדבר בשאלות? הרי דרך הלימוד של התורה שבעל פה זה הרבה שאלות. שאלות יש לנו. אנחנו צריכים תשובות. תשובה. צריך להשאיר לך משהו לשבור את הראש. אם כן, תשאלים את השלומי כפל. מה השאלה? מה העונש הגנב? כן, זה כן. אבל פה אין בדיוק תשובות. התורה לא מרמה. לא, באמת. אנחנו מודים שיש פה שאלה בלי תשובה. צריך אמונה בשם. צריך למשוך בעולם.
מלאכים וב תת וב מלאכים בית וישכם ישרת איש אלוהים לקום ויצא והנה חיל סובב את העיר וסוס ורכב ויאמר נערו אליו אדוני איך נעשה מלחמה כל כך הרבה אויבים אמרנו מלחמת השחרור כל הקרבות הראשונים הפסדנו כולם והמשכנו להילחם כשהבריטים הארורים הלכו מפה התחלנו לנצח כי הבריטים עזרו לערבים נתנו להם נשק לפני כמה שנים באו 20 בריטים זקנים זקנות ואמרו לנו סליחה 20 חבר'ה אומרו סליחה כל הכבוד להם אבל זה כמו לא שמענו שעם אנגלי אמר סליחה וזה גם לא מספיק לומר סליחה טוב נו אנגליה 60% מוכרים לסמארטפון 60% מוכרים לסמארטפון התמכרות זהו קדוש ברוך הוא יודע איך להניש אנשים לא צריך נשק לא צריך נשק עם כזה כזה כמה בישראל? מה? בישראל כמה? לא יודע אין לי חשבונות ממשלת אנגליה הכריזה חרם לאומי שעת חירום לאומית אני לא יודע כמה פה הרבה בבית לחפש באינטרנט כמה מפוחים אם כן אחר כך הגענו לישעיהו איך הייתה לזונה קריה נאמנה מלאתי משפט צדק ילין בה ואתה מרצחים איך הידרדרנו אנחנו לא מבינים שאלה טוב איך אנשים שמסרו נפשם בצבא פתאום לא רוצים לבוא למילואים מה קרה להם? מסרו נפשם לחמו פתאום נפלו הסתבכו איך זה יכול להיות? תראה, יש משברים יש שלווה, יש בסדר, יש לי הרבה הסברים אחרי כל ההסברים עדיין זה חידה לא חידת ארוחת צהריים בסדר ירמיהו נודו זה ביחד זה בירמיהו לא דילגתי ירמיהו איכה תאמרו חכמים אנחנו ותורת השם איתנו אכן הנה לשקר עשה את שקר סופרים אתם אומרים אנחנו ירי שמיים אנחנו דתיים אבל אתם כותבים שקרים בשם התורה איך זה יכול להיות דבר כזה יש שקרן אומר אני נגד התורה לא בשם התורה כמו שהיום בצהריים תראה אני מארגן את כנס וזהו אחד אמר, אם הרב הזה בא, אני לא בא, אתה יודע את הרב הזה? בבית הכנסת שלו יש מחיצה סמלית, רואים כל אנשים. ובבית הכנסת שלו עולה שליח ציבור, אדם, איש שחי עם איש, הוא נותן לו להיות שליח ציבור. כן, שרים, את זה, ודאי יש לו הסברים. לא יודע מה, הסברים. הרב אחד אני יודע הסברים. הוא אמר,
מתי אסור לשחת איש לחיות עם איש? שהוא מסוגל לחיות עם אישה. אבל מי שלא מסוגל, אז הוא אנוס. אנוס, רחמנא פטרי. כך הרב של קהילה גדולה אומר ביוטיוב. לא יודע. ועוד פרופסור אמר. אין בעיה, למה אין בעיה? כתוב בתורה אסור. כתוב בתורה אסור כי בזמן התורה זה לא היה קיים. אז זה לא בעיה לכתוב אסור. עכשיו זה קיים, אז זה מותר. הבנתם? אני מקווה שלא. אז אתם אומרים, חכמים אנחנו, ותורת השם איתנו, אבל אתם לשקר הסעט, שקר סופרים. איך קורה דבר כזה? ממחת י"ז, נודו לו כל סביביו, וכל יודעי שמו, אמרו, איך נשבר מטה עוז מקל תפארה. איך מה זה נשבר? העוז, החוכמה, הגבורה. איך זה קרה? זה מתואר בספר מלאכים. הידרדרות, הידרדרות. באו הנביאים, צפצפו עליהם. לפעמים רצו להרוג אותם. הקדוש ברוך הוא הביא צרות. מלכות ישראל, חורבן ראשון, נפתלי זולם. חורבן שני, גן וחצי מנשה. חורבן שלישי, לא מבינים. לא מבין, איך זה יכול להיות? תהילים. ואמרו, עין ג' י' א', ואמרו, איך הידע אל? יש דעה בעליון? איך השם יודע? איך הוא יודע כל מה שקורה בעולם? איך הוא מכיר כל כך הרבה מיליארדים של חבר'ה? ומה שכל אחד עשה, וכל אחד עושה, וכל אחד יעשה, איך זה יכול להיות? אדם הולך לישון, מודה לפניך שחזרת נשמתי, קם בבוקר, יחזירו לו נשמה של מישהו אחר. מה שנקרא בגמרא, התחלפו בגדיו בבית המרחץ. מישהו לבש את בגדיו, איזה דברים? הלו? מחלקת נשמות? דרינג, דרינג. אנחנו עסוקים בפניות קודמות, דרינג, דרינג. דרינג, דרינג, לידיעתך, השיחות מוקלטות לשיפור השירות. דרינג, דרינג. אתה במקום 1,400,000, דרינג, דרינג. אנחנו מאוד עמוסים בזה, תראה, רק זה לא כזה. לא. אדם, קם בבוקר, מקבל נשמתו בחזרה. עונה אחד אמר, אני רוצה לקבל בבוקר את הנשמה של הרב אריה אוריאל. כן, אבל א', הרב אריה אוריאל לא רוצה לקבל הנשמה שלך. ב', זה לא נכון, אתה רוצה את הנשמה שלך. אבל בי שישה ופחות. אבל טוב לו לאדם נשמה שלו, מתשע נשמות של חבריו. שיר השירים, הגידה לי, שאהבה נפשי, איכה תרביץ בצהריים, שלמה, שלמה. יש סיפור על רש"י. שבא איזה מישהו, הוא לא היה. הלך, אני אחזור. המשרת ראה שנעלם המעיל. הרב עובדיה בן נעמן הזה גנב, הוא לא אמר שהוא רש"י. הלך, תפסו אותו, והכריחו אותו לשלם. יש לו כוח להתווכח, שילם. כשבא בעל הבית הוא שלח פתק. שלמה, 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 שלמה. מוזר. מה כתוב פה? שלמה, שלמה. סלמה, שלמה, שלמה. אז הוא נבהל. הבין שזה רש"י. סליחה, סליחה, וזה כסף וזה. ש...
שלמה שלמה סלמה שלמה שלמה. אם כן, מה כתוב פה? איכה תרביץ בצהריים, שלמה אתיה, אהיה כאותיה על ידרי חבריך. איך אני מגיע אל ריבונו של עולם? איך? אני מלא געגועים אל ריבונו של עולם. כי מצוות, בסדר, לומד תורה, כן. אבל יש לי געגועים של דבקות אלוקית. איך אגיע לזה? איכה ישבה ודד, העיר רבת ים, הייתה כאלמנה, רבתי בגויים, שרתי במדינות, הייתה למס. איך זה ככה? עיר קוקו, רבת ים, שרתי במדינות. והנה, הכל התפרק. איך זה? מה, אין לך הסברים? כל ספר מלאכים על הסברים. כל הנביאים על הסברים. גם הכל אוכל הסברים. איך היעיב באפו? אדוני את בת ציון השליח משמיים ארץ תפארת ישראל ולא זכר אדום רגליו יום אפו. איך ריבונו של עולם זרק אותנו לגמרי? משמש מיה לאיגרא מיקתא. איך יכול להיות דבר כזה? הקדוש ברוך הוא החליט, כן אני לא. יעיב באפו, הוא כעס. כנראה הוא צודק שהוא כעס, אבל מה? דלת א', איכה יואם זהב ישנה הכתם הטוב, כתם זה זהב, ישנה ישתנה, תשתפך נבני קודש בראש כל חוצות. היו פה בחורי זהב, בחורות זהב היו פה. איך הכל לדחדר. הבוקר פגשתי 200 בחורות זהב. באתי מהכותל, הישיבה, מאות בנות עם חולסה אריאל, חציות עד הרצפה, שרבולים עד היד, כפתור סגור, בגדים רחבים. אמרתי, הקדוש ברוך הוא שמח לראות את זה. כמובן, תפסו אותי, אמרתי, תבריך אותה, בסדר, בסדר, תבריך אותה. סמינריון, אחרי סמינריון דולה פה. איך היו עם זהב? זה מובא בהגדות החורבן, הפסוק, מסולאים בפז. בחורים ממש פז, איך הכל נפל. אבל זה הפסוק, בני ציון היקרים, דלת ב', בני ציון היקרים המסולאים בפז, איך נחשבו לנבלי חרס, מעשה ידי חוכות יוצר. חתיכות חרס שזורקים, הם היו מסולאים בפז, יותר יפים מפז. לחצתי על המחשב, איכה, יאו, קיבלתי כל זה. אמנם, ויקרא השם אלוהים אל אדם ויאמר לו, אייכה, זה לא איכה. אפשר לומר זה איכה, מה קרה לך, מה קרה לך? מלאכים ב', ויאמר לו, חו ונראו, איכו הוא. וישלח ויקחהו, ויוגד לו למור, הנה בדותן. איכו, איפה? טוב, אולי זה גם משברים קשים. אם כן, לצערנו, בפסוק הראשון, איכה אשא לבדי, תוכרי מסכם וריבכם. מי שלא מבין מה זה, יקשיב חדשות שתי דקות, ידע מה זה. אבל לפחות, זה בשלוותה. זה בארסנו.
ולסיום, אם כן כתוב דברים א' י' ב' שקראנו, איך היסה לבדי תוככם עשרים רבכם, מכאן שהיו תרחנים אפיקורסים ורוגנים. פסוק י' ב', פסוק י' ג', פסוק י' ד', פסוק ת' ו'. ויקח את ראשי שפתיכם, אנשים חכמים וידועים, ויתן אותם ראשים עליכם. מה זה ויקח? לוקחים אנשים ראשי ויקח, משחטים בדברים, שכנעתי אותם על ידי דיבורים שיקבלו את תפקיד ההנהגה. אשריכם, על מי באתם להתמנות? על בני אברהם, יצחק ויעקב, על בני אדם שנקראו אחים ורעים, חלק ונחלה וכל לשון חיבה. הרש"י הזה לא קרא את הרש"י הקודם? רוגנים, אפיקורסים, טרחנים. לא, בני אברהם, יצחק ויעקב, אחים ורעים, חלק ונחלה וכל לשון חיבה. סתירה? אין סתירה. אנחנו טרחנים ואפיקורסים ורוגנים, ויחד עם זה אנחנו בני אברהם, ישראל ויעקב, אנחנו נקראים אחים ורעים, חלק ונחלה וכל לשון חיבה. אותם אנשים, זה התשובה לכל המערבולת הפוליטית של כל האנשים האלה שהם טרחנים, אפיקורסים ורוגנים, נכון? אבל יחד עם זה הם בני אברהם, יצחק ויעקב, נקראו אחים ורעים, חלק ונחלה וכל לשון חיבה. זה לא אני המצאתי את התירוץ הזה, אחד מהדורות האחרונים. בעצם זה לא תירוץ, אמרתי זה נכון, זה נכון, כן, אבל צריך לשים לב שיש פה כביכול סתירה. אז מכל האיכאים, זה האיכה שיש לנו. אמנם יש איכה, יש הרבה איכה של עזיבת השם. כן, בסדר, אפיקורסים. אמרו, אפיקורסים, רוגנים, מתלוננים כל הזמן, מתארים בלב. ורוגנים וטרחנים. לא, פסקת ככה, אני מביא עוד, מביא עוד. נכון, אדוני הדיין? מה? אוהו. מביא עוד, מביא, מה, לא נגמר. מה? אפשר להקריא, לא נגמר. כל פעם טענה אחרת. הם טרחנים. גם אפיקורסים? לא.